ובאותו עניין קצת שונה, אני רוצה להזמין את דוקטור רון וידברג מהמחלקה לספרות, לשון ולאומנויות, אשר יציג בפנינו מבנים מצלוליים ביצירתו של המנחין הפיני יאן סיבליוס, האוקיינידות, נכון? סיבליוס, אוקיי. בבקשה. היו פה שאלות במה אנחנו קשורים למדעי הים. אני חושב שעכשיו תהיה לנו בעיה יותר קשה, כי אני הולך לדבר על מוזיקה, ובעצם לא כל כך על מוזיקה, כמו שאנחנו באמת למדנו הרבה דברים על הים ועדיין לא הקשבנו לו. ואני חושב שכולכם חוויתם או את ההקשבה לים, וכולכם אוהבים, אני מקווה, לפחות 7 דקות לעמוד על שפת הים ולהקשיב ולהביט בגלים. וזה מה שאני מבקש מכם גם עכשיו, להקשיב 7 דקות למוסיקה שאני מרשה לעצמי לומר, ואני אחר כך אסביר למה אני אומר את זה, שאיש מכם לא שמע מעולם, ורק ולעשות מדיטציה, זה הכל, זה מה שאני מבקש, וזה מה שיקרה. אז בבקשה, אז אנחנו מתחילים.
של פינלנד, הוא כל כך מלחין לאומי שבעצם הוא מסמל את העצמאות הפוליטית והתרבותית של פינלנד הרבה יותר מאישים פוליטיים שכיהנו שם בתפקידים במשך השנים. ויש לזה הרבה מאוד סיבות, גם הגדולה של המוזיקה שלו, גם העובדה שמלחין שבא ממקום כל כך נידח הופך לדמות כל כך מרכזית במוזיקה של סוף המאה ה-19 ותחילת המאה ה-20, וכן גם ההשתלבות שלו בסיפור תחייתה של הלאומיות הפינית, שזה לא המקום פה להיכנס, אבל יש לו הרבה הרבה הקבלות לסיפור תחייתה של הלאומיות העברית והישראלית. רציתי רק פשוט שנדע, יהיה פה שנות חייו, והנה הבית שלפי כל הסיפורים עליו הוא בנה לעצמו כדי שיוכל בבדידות ביער ליד האגם לכתוב את יצירותיו, שהם כולם כולם קשורות בטבע ובנוף. אנחנו שמענו כאן יצירה שקשורה בטבע, שקשורה בעצם בחיקוי הטבע, שזה למעשה היה צריך מאוד להתאים לאידיאלים אפילו הקדומים ביותר, אם נחשוב אפילו על אריסטו, שתכליתה של האומנות והגילוי הגדול שלה זה, הוא טבע את המושג מימזיס, זה החיקוי של של הטבע. והשאלה, מהי היצירה הזאת שאנחנו שמענו? למה אני אגב, לא אגב אלא מאוד חשוב, למה אני העליתי השערה שלא שמעתם אותה מעולם? מכיוון שההשמעה הראשונה שלה הייתה רק בשנת 2002 של המוזיקה הזו, כיוון שמה שאנחנו שומעים כאן זה סיפור מאוד מעניין. בשנת 1914 המלחין הפיני יאן סיבליוס מקבל הזמנה גדולה ממוסד יוקרתי בארצות הברית, מפסטיבל נורפולק בקונקטיקט, לכתוב להם יצירה חדשה וגם להגיע, לנסוע לאמריקה בשביל להציג וגם להשמיע את יצירותיו ויצירותיו האחרות. הוא כותב להם את היצירה הזאת ששמעתם, שכולה על הים, על הים ועל האוקיינידות. האוקיינידות זה בהשראה של מקורות מהמיתולוגיה היוונית, הומרוס, אבל לא רק הומרוס, אלא גם הסיודוס וכל הכותבים האחרים של המיתולוגיה. שוב אנחנו חוזרים למיתוסים כמו בהרצאה הקודמת, אוקייניד אל הים מוליד הרבה מאוד, כ3,000 בנות מים שרוכשות, אגב לא רק באוקיינוס, שמזה בעצם באה המילה אוקיינוס, אבל לא רק באוקיינוס אלא בכל מקורות המים שבכלל קיימים, נהרות, מפלים. ופרט לתפקיד לא גדול שהיה להם במלחמת טרויה, אם אני לא טועה, לא מסופר עליהם שום נרטיב פעיל, אבל הנוכחות שלהם מאוד מורגשת בסיפורי המיתולוגיה, כולל האיליאדה ואודיסאה. וכלומר זה סיפור על בנות מים, על סירנות שחיות בים. וכך הוא שלח את היצירה הזו לארצות הברית, אבל כשהוא נסע באונייה, בתקופה היא נסעו הרבה זמן, כשהוא נסע באונייה הוא הרגיש שהיצירה נועזת מדי, אין בה כמעט מנגינות, היא לא... כלומר, אני בעצם קשה לי מאוד להיכנס למחשבה שלו, והוא החליט לערוך אותה מחדש. והוא כתב אותה מחדש, ואז נוצרה יצירה שנקראת דאושיאנידס, האוקיינידות, בגרסתה שכך היא בוצעה בארצות הברית. הוא הורה פשוט לאנשים שם למחוק את היצירה שהוא שלח, במקום זה הוא הביא יצירה אחרת, שמבוססת על אותם נושאים, על אותם מנגינות, ואם יהיה לנו קצת זמן, אני לא אדבר הרבה, אני בכל זאת אשמיע לכם כיצד הגרסה הסופית נשמעה, לפחות באופן חלקי. וכל...
אנחנו יכולים קצת להבין, כי היצירה הזאת היא באמת מאוד מאוד מודרניסטית ונועזת, מבחינה זו שהוא בעצם מוחק, אם שמתם לב, כל אלמנט של ריתמוס, במובן שאנחנו מכירים. יש פה הרבה כלי הקשה, הרבה תופים, אבל התופים יוצרים את הרעשים של הים. אבל הכל, אם אנחנו גם מסתכלים על הים, אנחנו רואים שהריתמוס של הגלים זה לא ריתמוס של ביטים, של פעמות. זה ריתמוס שזורם, לא ריתמוס שפועם. וכל התופעות האחרות שאנחנו רואים, זה השמש השוקעת לאיטה, והתנועות האחרות שאנחנו רואים במים, והמוזיקה שאנחנו שומעים, זוהי לא מוזיקה זה מוזיקה שהיא זורמת, יש בה זרימה, אבל הזרימה הזאת היא לא בנויה על הפעמה, שזה בעצם אחד מסימני ההיכר של התרבות, לא רק המערבית, של ארגון מוסיקלי. ובכך סיבליוס הוא בעצם חלוץ בהשתחררות של אחד מצורות המבא המרכזיים של המאה ה-20, ההשתחררות מהמגבלות הריתמיות, מה שגם גרם אפילו לשינוי בכתב התווים, שהוא נהיה, במקום שהוא יהיה בחמשות ובמפתחות ובתיבות, הוא מתחיל להיות הרבה יותר גרפי ומופשט. ויש לנו כאן, אנחנו רואים פה ממש התחלה של החשיבה הזו. דבר אחר, כמעט, ואני לא חושב שאתם יכולים לשיר מנגינה מתוך היצירה ששמעתם, אבל אתם יכולים בהחלט לחוות את הצליל שלה המיוחד, והצליל הרב שכבתי, כלומר היו פה הרבה מאוד רבדים, היה פה הרובד של המצולות, והיה פה הרובד של הגלים, של האדוות הגלים של למעלה, ואז באו נחשולים שעלו וירדו, ולכל אחד מהם היה צבע וצליל שלו. אוקיי, אנחנו באמת לא מדברים על מדע, אבל אתם תודו כולכם שנדרש הרבה ידע והרבה מומחיות והרבה השראה בשביל ליצור יצירה כזו לתזמורת, שכל כך, שתעביר את הגלים. אני אראה לכם קצת את כתב היד של המלחין. יצא לי קצת לצלם את המיקרופילם של אותו נוסח מקורי, שאגב לא בוצע ונשאר בגנוז באוניברסיטת ייל בקונקטיקט, אבל חוקרים כבר התחילו לעיין בזה, ואנחנו רואים את כתב ידו של סיבליוס עצמו, וכבר אנחנו רואים אפילו מתוך התווים האלה שאנחנו לא יכולים לפענח אותם, ולמען האמת גם קשה לקרוא אותם מהנייר, אנחנו יכולים לראות את הזרימות ואת הגלים, אנחנו רואים את כלי המיתר שמשמיעים את המוטיב הראשי, רואים פה את התפקיד של התופים, שהוא תפקיד של רולים, כלומר מין דרדור תופים מתמשך כזה, יש פה שני נגנים של תוף, ואתם רואים גם שאחד נכנס והשני נכנס אחריו, ואפקט של, הוא במוזיקה קרשנדו ודימינואנדו, שאפשר להקביל את זה לפייד אין ופייד אאוט של הצלילים, כלומר העבודה שלו הייתה מאוד מאוד עבודה של כמו טכנאי באולפן שיושב על סליידים האלה ומכניס סאונד ומוציא סאונד מכל מיני כיוונים וצבעים שונים. לאחר שסיבליוס בנה, אולי בכל נגיד כמה מילים למה אנחנו קוראים בעצם סאונד במוזיקה. אני עשיתי פה איזשהו ציור, נקרא לזה בעברית מצלול. יש ארבעה אלמנטים שצריך לתת אליהם את הדעת, שאף אחד מהם לא קשור במנגינות ובאקורדים, כמו שאנחנו בעצם רגילים ללמוד מוזיקה ולשמוע מוזיקה. יש את העניין של הספקטרום הצלילי, מה שנקרא הגוון, שמדענים מדדו ויודעים איך לפרק אותו פירוק פוריה לכל מיני גלי סינוס, וזה בעצם הכלים התזמורתיים שהמלחין רוקח ומחבר אותם אחד עם השני. יש את הנושא של הרגיסטר, יש את הנושא שכלומר אם זה צלילים גבוהים או נמוכים וכיצד הם זורמים מהגבוה לנמוך ובחזרה, יש את הדחיסות, כמה צלילים יש ביחידת זמן מסוימת, ויש כמובן את העוצמה של הצליל. כל הדברים האלה הם דברים שתמיד נחשבו לאלמנטים משניים במוזיקה, שצובעים אותה, שנותנים לה את הרגש ואת הייחוד שלה, אבל לא כדבר המרכזי שעליו היצירה מתבססת באופן
מרבי. והנה המלחין כביכול מקבל רגליים קרות ומחליט ביצירה המאוחרת יותר לארגן אותה לפי הצורות הקלאסיות המסורתיות. מתוך הנושאים האלה הוא בונה נושא ראשון, הוא בונה נושא שני, הוא בונה חזרה, הוא בונה קודה גדולה, הגל הגדול מופיע רק בסוף בתור C, וככה היצירה הופיעה בקונקטיקט ומאוד מאוד זכתה לתשואות והצלחה. זהו, אני הייתי מאוד רוצה להשמיע אותה ואין לנו הרבה זמן ממש לנתח ולהסביר. רק כדי לסבר את העין, אני אגיד לכם מה אני עושה פשוט בשביל להסביר את המבנה הרב שכבתי והמצלולי שלה. אני לוקח טבלה של צבעים ויש פה את כלי המיתר, כלי הנשיפה מעץ, כלי הפריטה, במקרה הזה הרבה נבלים, פדל, זה כלי המתכת שמשמיעים את הצלילים הממושכים והארוכים האלה, וגם הטוף, הטימפני, שני הטופים שראיתם, וכל אחד מהם הוא בעצם, אני מראה כיצד סיבליוס בכתיבה שלו, של התווים, מחלק את התזמורת לקבוצות האלה של הצליל, וכיצד הוא משחק ומפתח את הצללה של כל קבוצה בנפרד וכולם ביחד בשביל ליצור את כל המרקם הזה של הים שהמוזיקה מתארת. אז אני יכול אפילו להביא דוגמאות של תווים, ממש את שני העמודים הראשונים של הגרסה האחרונה של היצירה כפי שהיא יצאה בדפוס, ואני בכוונה חיסיתי את כל התווים ברצועות לפי אותם צבעים שראיתם קודם, פשוט כדי להמחיש כיצד הוא בונה את הצבעים. לדוגמה פה ברצועה הסגולה הזאת פה למטה, אם אני מגלה אותה, אתם רואים שיש צלילים שעולים ממעמקי כלי המיתר, עולים גבוה גבוה וככה ישנו הצללה. באדום משמיעים כלי המיתר הגבוהים את הקולות של בנות המים שהן גם מתמזגות אחת בתוך השנייה. לאחר מכן גיליתי עכשיו את כלי הקשה הנמוכים שמשמיעים את הרחשים העמוקים ביותר וגם את הנבלים וכלי הפריטה השונים שמצטרפים קצת יותר מאוחר, מוסיפים את הצבע שלהם, ומעל זה את המנגינה של כלי הנשיפה של החלילים במקרה זה ש עוברת מעל המים. אז אנחנו נשמע עוד לסיום עוד כמה צלילים שוב מאותה יצירה עצמה, אבל הפעם בגרסה הסופית היותר קלאסית ושירתית ונעימתית שסיבליוס הכין עבור אותו פסטיבל, ובזה אנחנו נסיים. אז עוד כמה דקות של השמעה.
השארתי בכוונת השיקופית הראשונה, שאם מישהו מעוניין, יש הרבה ביצועים ביוטיוב. לצערנו, היצירה לא הושמעה בימי חיי לפחות מעולם על בימות הקונצרטים בארץ, אבל יש הרבה מאוד ביצועים של תזמורות אחרות, ומי שמתעניין יוכל לשמוע את ההמשך שם. אז תודה רבה לכם.